אז אנחנו מארחים עכשיו את אבי רוזן, אומן מדיה, כדי לדבר על האומנות בעידן האינטרנט. יש בכלל קשר בין האינטרנט לאומנות? כמובן, היום אני אציג פה את נושא התזה שלי שנעשתה במסגרת הפקולטה לארכיטקטורה בטכניון. כן. והנושא שלה זה השפעת האינטרנט על האומנות, או יחסי גומלין ביניהם. אז איזה יחסים יש? ובכן, המעבר הזה לאינטרנט משפיע באופן דרמטי על האומן, על היצירה האומנותית, על צרכני האומנות ועל הממסד האומנותי. לדוגמה, היצירה האומנותית היא הופכת להיות אינטראקטיבית, היא משלבת מולטימדיה, היא מאפשרת לצופה להיות פעיל. כן. לדוגמה, אם נסתכל באתר הזה, באתר שלנו... זה אתר שלך, זה נכון? זה אתר שלי, כן, שהוא בעצם הפועל יוצא של המחקר הזה. כן. מה שקורה, כשאנחנו נכנסים, המחשב באופן אקראי מעלה את התמונות האלה, עם רקעים אקראיים, עם מוזיקה שאתם שומעים, והצופה, במקום להיות פסיבי או קולט פסיבי של מסרים, הוא מארגן לעצמו את הציור לפי... הוא יכול לשנות את בעצם את היצירה כראות עיניו. בדיוק, הוא הופך להיות לאומן, אומן בעצמו. אם הוא רוצה, הוא יכול לכתוב לי איזשהו מייל, whatever, יכול לפתוח עוד יצירה, כמו שאתם רואים פה, ולשנות אותה. הוא יכול גם לשמור את העבודה שלו, להנציח אותה? כמובן, מה שייחודי באתר הזה, שכל היצירות הן חופשיות. זאת אומרת, אני אינני דורש תשלום עבור היצירות. כל הגולשים יכולים להוריד לעצמם את היצירות שלי או שלהם שהם שינו אותם, ולשמור אותם. זה בשביל היצירה קיום שונה לחלוטין ממה שהיה נהוג עד עכשיו. עד עכשיו בשביל לצרוך אומנות היה צריך להגיע למוזיאון. בוודאי. מה שקורה, ש... המוזיאון הוא עם אורו, מה שנקרא, לא צריך יותר ללכת למוזיאון, כל אחד יכול דרך האינטרנט לגשת ליצירה. לדוגמה, אתר שבו מוצגים 15 אומנים ישראלים, ביקרו בו יותר ממיליון וחצי מבקרים מכל העולם. וככה אותם אומנים לא היו צריכים שאיזשהו עוצר במוזיאון יגלה אותם. הם פשוט מעלים את העבודות שלהם ברשת והם הופכים את האומנות שלהם נגישה לכולם. לדוגמה, היום אנחנו עדים לארט פוקוס, או קבוצה מסוימת של אומנים שנקבעה על ידי עוצרים או על ידי בעלי עניין או קליקות מסוימות, והם מציגים את היצירות שלהם באתרים ספציפיים. שלנו כמבקרים זה עולה כסף, אנחנו חייבים לנסוע לירושלים או בכל מיני מקומות אחרים, להקדיש מזמננו, מכספנו וכו'. ופה כל אחד הוא הופך להיות אומן. המוזיאונים כל... אוהבים את המגמה הזאת? המוזיאונים לא כל כך אוהבים, זה עוקף את, את הכוח שיש להם, את הכוח שיש לאוצרים שלהם, למממנים, לבעלי השפעה, לאספנים. אוקיי. מה זה אספנות להיות היום? זה, אתה לא צריך להיות אספן. זה כמעט חסר משמעות בעולם כזה. בוודאי. יפה, אבי רוזן, תודה רבה לך. ועכשיו, קבלו את באג 2000 לכבודו.